דבק של חברת טריאם מסדרת סקוטש, דבק שהסימן היכר שלו זה שהוא בעצם בצבע אפור. הדבק הוא דבק דו-צדדי, מאוד מאוד חזק. בעצם הדבק הדו-צדד הכי חזק שמשווק היום על ידי טריאם מיועד להדבקות מאוד מאוד חזקות גם בתוך מבנה, והיתרון הגדול גם מחוץ למבנה. עמיד בכל מזג אוויר, גם מזג אוויר מאוד מאוד קשה. מסוגל להחזיק עד שני קילו, אפילו קצת יותר. קחו בחשבון שאם תרצו להוריד את העבודה מהקיר אחר כך, רוב הסיכויים שאו הקיר או העבודה יהרסו. הדבק הוא מאוד חזק, כדאי מאוד לפזר את ההדבקה בכמה נקודות, לא להדביק רק ארבע פינות, אלא עוד אחת באמצע. עדיף חתיכות קטנות בהרבה נקודות, זה תמיד הכי טוב, לא לשכוח בדו צדדי. מאוד מאוד מומלץ לנקות אבק לפני שמדביקים אותו גם על הקיר וגם על העבודה. בהצלחה.